ערב טוב לכולם, מסנבר פה. אני לא מהאנשים שיעמדו על הבמה לאורך הערב, אבל כן אקבל את פניכם. כיף לראות את הבית מלא, בזמנים שעדיין לפעמים לא פשוט להתכנס. אין דיאט מחמם ומחזק להיות כאן ביחד. אז ברוכים וברוכות הבאים קודם כל לבית ליבלינג, למי שעוד לא מכירים. בית ליבלינג הוא מרכז תרבות עירוני, שעוסק בקידום תחומי האדריכלות והשימור והעירוניות, והסדרה הזאת והערב הזה הוא דוגמה מצוינת לחלק מהדברים שאנחנו עושים פה. יש בקהל כמה אנשים, כולל אותי, שמאוד מתרגשים מהערב הזה ספציפית, כי הוא בעצם פותח סדרה של 5 מפגשים, שהם כולם יוקדשו לדבר המיוחד והקשה בדיוק להגדרה הזה שנקרא שכונת פלורנטין. אז המפגשים בכללותם יספרו על ההיסטוריה, על התכנון, על המורשת, על השימור, על הפיתוח, על ההתחדשות, על האנשים, על כל הפנים האלה שביחד ינסו לצייר איזשהו פסיפס של בעצם מה זה הדבר המיוחד הזה של פלורנטין. אבל הערב של היום הוא הערב הראשון, מוקדש כל כולו לסיפורים, לאנשים, לדברים שבאמת הרבה יותר קשה לתפוס ולהגדיר. תודה מיוחדת לשותפות המעולות שלנו מסדנאות הבית, שעושות איתנו את הערב הזה של סיפורים אמיתיים כבר כמה שנים טובות, לימור ויעל וקרן, וגם תודה אישית למורן המפיקה שלנו שבלעדיה בבית לא קורה כלום. הערב הזה והסדרה כולה הוא באמת שיתוף פעולה שלנו, של בית ליבלינג, אבל עם צוותי התכנון של יפו והדרום ועם מחלקת השימור העירונית ומינהל קהילה. אז תודה רבה גם להרבה מאוד אנשים שברקע עובדים על המפגש הזה ועל כל המשך הסדרה, ולשותפים שלנו מירן וולף. Stay tuned למפגשים הבאים, יש עוד הרבה to come. תודה שבאתם הערב ותהנו. תודה רבה ענת, ערב טוב. האמת שאני ממש מתרגשת גם. לא נפגשנו הרבה זמן בפורמט הזה של ערב סיפורים אמיתיים. כמה פה כבר היו בערב של סיפורים אמיתיים? רק להצביע. זהו, אז יש לנו כבר איזה קהילה, קהל שהופך לקהילה, שזה מזימה שאנחנו רוכשות הרבה זמן. זאת פעם ראשונה שאנחנו נפגשים ונפגשות מאז המלחמה. וזה רגע, וכמו הרבה דברים שדורשים איזו שאלה עכשיו, ושום דבר לא על אוטומט, גם זה איזה מין מפגש עם משהו, ואני חושבת שאולי המילה שהכי מלווה אותי, או נותנת לי איזה מין קריאת כיוון או מצפן בתקופה הזאת, היא המילה שבט, שבטיות. אולי החליפה כבר את המילה סולידריות, או כל מיני, איזה מין רצון למצוא או לטפח את השבט. והייתי רוצה שנחשוב על הערב הזה, על המושג הזה של סטורי טיילינג, על המושג הזה של לספר סיפורים, כעל אירוע שבטי, והלוואי והיינו נפגשים סביב מדורה, ופה היה נהר בכלל, והיינו רואים את הירח היפהפה, ומדברים על פלורנטין, שזה באמת קצת יותר אורבני. אז יושבים פה לבבות פועמים חזק עכשיו מהתרגשות. אנשים שבאמת כל הימים האחרונים דיברו לעצמם במקלחת ובנהיגה וברחוב, ובדקו לעצמם בסטופר שהם מדברים 7 דקות ולא יותר, כי זה הפורמט. וזה אני גם אומרת לכם, אנחנו נהיה ממש ממש קשוחות בעניין הזה. לא הבנו צפצפה, אבל יש משרוקית. קרן למן, תדגימי, נגיד עברתי את הזמן, אני מספרת משהו והרבה יותר מדי זמן. קרן, הקשוחה, תשרוק. תשרקי. אז ככה, זה רמת הקשיחות והריכוז שלנו. אבל אני אומרת לכם שאנחנו נקפיד, אל תנסו אותנו סתם. אז יושבים פה לבבות מאוד מרוגשים, חלק אפילו לא אנשים שדווקא היו על במה או משהו כזה. עכשיו אני יודעת שקהל הרבה פעמים אוהב לחשוב שהוא בא לבחון משהו, הוא יחליט מי הוא אהב, מה, למה, אני רוצה להגיד לכם שזה הפוך. אנחנו, כל מי שהשתתף פה, אנחנו קבענו בסוף הערב לשבת ולדבר עליכם, איך אתם הייתם כקהל, מי צחק במקומות הנכונים, מי התרגש כשהיה צריך, מי עשה כשהוא הבין משהו בכל רם.
יש לי חברה מאוד טובה, שפעם הלכתי איתה להצגה, והיא צחקה ממש אולי 40% יותר ממה שאני חשבתי שזה מצחיק, והיא בחורה מאוד אינטליגנטית ומבריקה, וגם יש לנו אותו הומור. אז אחר כך אמרתי, מה קרה? למה צחקת כל כך? אז היא אמרה שהיא מרגישה שאם היא תצחק יותר חזק, האנשים שמופיעים ייתנו לה ביצוע יותר טוב. זה כאילו חזירות קפיטליסטית כמעט, אבל נורא יפה של כזה לקבל את הדבר שלכם. אז כמה שיהיה כאן קהל שהופך לקהילה, ומדורת השבט הזאת תבער, ככה הערב הזה יבריק יותר בשמי פלורנטין. סתם מתוך עניין, כמה פה גרו פעם בפלורנטין? כמה יצאו עם טראומה? כמה עדיין גרים בפלורנטין? לכמה היה רומן בפלורנטין? אפשר איזה שקרנים. קהל שקרן. אוקיי, יופי, איזה כיף. נעים לפגוש אתכם. אז אנחנו, הערב הזה, סיפורים אמיתיים, הוא בהשראת מודל ניו יורקי, שנקרא The Moth, כיף להגיד, כמו בלוטוס. וגם כיף לדעת שאתם במשהו שהוא במקור ניו יורקי, תוכלו לדבר על זה מחר בפינת הקפה בעבודה, להשחיל את זה באגביות. הייתי באיזה ערב אתמול, לא משנה, משהו ניו יורקי. זה מניסיון ממש ממש עובד, ועל הערב הזה אחראים בשותפות עם בית ליבלינג סדנאות הבית. סדנאות הבית היא עמותה ללא מטרות רווח, שמטרתה להפיץ את שמחת הכתיבה ברחבי הארץ. היא רואה את הכתיבה ככלי לחיבור חברתי, ובאמת יש להם סדנאות בכל הארץ, סדנאות כתיבה מגוונות מאוד. ממליצה מאוד בסוף הערב להיכנס לאתר שלהם ולעשות החלטות חכמות. וזהו, אנחנו ממש רגע לפני שנתחיל. עכשיו אני אגיד, אמרתי קודם שאתם נבחנים כקהל, ואני רגע עוד אתן מילה על זה. אתם מכירים את זה שאתם מספרים סיפור, וכאילו למישהו, לאיזה חברה, והולך מעולה. היא צוחקת מלא, ויש הדגמות. יש בעיה, אתה צריך משהו שאני אגיד? לא, אוקיי. הסיפור עובד ממש טוב, ואת אומרת, למה מישהו לא מצלם את זה? אני כל כך טובה עכשיו, זה לקחת ולהפיץ, כאילו. ואז את אומרת, זהו, יש לי סיפור טוב, ואת הולכת לבן אדם הבא, מספרת את זה, ונורא, צרצרים, את מתחרטת על הרגע שהחלטת. מכירים שיש כזה וכזה? מה אנחנו מבינים? על מי אחריות, הצלחת, הערב והסיפור? על המאזין. אז אנחנו נוהגים לקחת קורבן ראשון, כי מפחיד לעלות ראשונים לספר, ואנחנו בדרך כלל תורמות את שלנו. הפעם תעלה קרן למן, שהיא האוצרת של הערב, היא משוררת מבריקה, זוכת פרס, כתבתי לי את זה, רגע, אל תעזרי לי. אני רוצה להגיד את זה במיקרופון. קודם כל, פעילה מאוד במחאה, ומשוררת כל כך מוצלחת, שזכתה בפרס משוררת בראשית דרכה. ספר השירים שלה נקרא טורסו, ממליצה מאוד. קרן, ספרי לנו את הסיפור שלך בפלורנטין. קרן למן. היי, ערב טוב. אז הסיפור שלי מתחיל בגבעת עדה. שזה מקום אולי הכי רחוק שאפשר לחשוב מפלורנטין, לא מבחינת קילומטראז', מבחינת ההוויה והמנטליות. הוא מתחיל בדייט הראשון של עדי ושלי. כן, דייט ראשון, אני מגיעה אליו הביתה, ומקבלת את פניי, חוץ מאשר עדי, כלבה שחורה כזאת גדולה, מעורבת זאב, ואני באותו רגע לא יודעת שבעצם הכלבה הזאת, קוראים לה צ'ולה, היא המבחן שלי, אבל היא חמודה ממש, אז אני מלטפת אותה ואני עוברת את מבחן הכניסה לחיים של עדי. ובאותה תקופה אני גרה בשכונה שהיא לא פלורנטין, אבל היא מגניבה בפלורנטין, אז לפחות כרם התימנים. ומה, יש כבוד, כאילו אל תהיו סנובים בפלורנטין, נכון? הקו של גבעת עדה כרם, וצ'ולה עם עדי כל הזמן, היא הולכת איתו ללימודים שלו ברופין, היא הולכת איתו לעבודה, היא מגיעה איתו אליי לכרם לדירת 40 מטר שאני גרה בה שם, ואנחנו יוצאים ונחמד לנו, אבל למרות שרדפתי די הרבה אחרי עדי כדי להשיג אותו, כשכבר הצלחתי, אז התחלתי להתערער. מכירות את זה, נכון? ואחרי איזה חודשיים שאנחנו ביחד,
אני מתחילה לאכול סרטים, והוא אומר, טוב, תשמעי, זה לא מתאים לי יותר, בואי נסיים את זה פה. אורזת חפצה והולך אל הדלת, וזה הרגע שצ'ולה הולכת אחריו. אבל הדבר שצ'ולה עושה, זה ניגשת אליי לספה, אני כזה שוכבת עצובה על הספה, והיא ניגשת אליי, ועדי כבר הולך לדלת, הוא עומד בדלת, הוא אומר לה, צ'ולה, בואי. ואז הדבר הבא שהיא עושה, היא שמה עליי את הכפה שלה, ומסתכלת על עדי. אז היום ההוא שהיינו אמורים להיפרד בו קיבל תפנית אחרת, וגם החיים שלנו קיבלו תפנית אחרת. ואחרי איזה כמה זמן שאנחנו יחד, אנחנו עוברים לגור בגבעת עדה. יפה. תודה חדר, כל הכבוד. ובגבעת עדה, ואני עסוקה בלהתגעגע לתל אביב, ובדיוק באותה תקופה חברה הטובה שלי עוברת לגור עם החבר שלה בפלורנטין. וכל מה שאני עושה אני נוסעת אליה כמה שיותר, ואני בעיקר עסוקה בלקנא בה, אני מקנאה על הכל, אני מקנאה, היא גרה בביתל אחד, אז אני מקנאה בפיצה שמתחת לבית שלה, היא עדיין קיימת, הפיצה הזאת? אז אני מקנאה בפיצה. ואני מקנאה בזה שעד אמצע הלילה, עד הבוקר, כאילו שומעים עדיין אנשים ברחוב, וכאילו הכל נורא רועש אצלם בדירה כל הזמן. ואני מקנאה בחברים המגניבים שלהם, הנגנים שמגיעים לג'ם סשנים אצלם בדירה. ואני מקנאה בפאבים שלהם מתחת לבית, שלא הכניסו אותי אליהם כתיכוניסטית, וזה נשאר איתי כזה עד היום, כאילו מין תחושה של מועדון שאני לא שייכת אליו, אבל יכול להיות שזאת דרך אגב תחושה בכלל, נכון? של פלורנטיניות, של תל אביב, של כאילו, זו תחושה שאני לא עד הסוף באמת שייכת למועדון הזה, לא עד הסוף התקבלתי. וזהו, ואחרי עוד כמה זמן נולדות לי ולידי תאומות, והכל הופך קצת להיות יותר מאתגר, גם ההגעה למירב ומתן בפלורנטין, אבל אנחנו עדיין עושים את המאמצים, ואנחנו ערב אחד לוקחים איתנו את התאומות ואת צ'ולה, ונוסעים אליהם, ואנחנו נכנסים, וצ'ולה באמת כלבה הכי חמודה, הכי נוחה, הכי כאילו, אין, משהו מופת, לא מורגשת, עד כדי כך לא מורגשת, שלוקח לנו כמה רגעים ארוכים להבין שצ'ולה לא נכנסה איתנו לבית של מירב ומתן. ואנחנו רצים לדלת ופותחים את הדלת בתקווה שהיא מחכה לנו ליד הדלת, אבל היא לא מחכה לנו ליד הדלת. ואז אנחנו יוצאים אל הרחוב, וכל הפסון שניסיתי להחזיק לאורך השנים ברחובות הפלורנטינים מתפוגג, ואנחנו רצים, ואנחנו צועקים צ'ולה, ואנחנו שורקים, ואנחנו עוצרים כל מיני אנשים עם רסטות, ושואלים אותם אם הם ראו כלבה שחורה גדולה. דרך אגב, צ'ולה מעולם לא היה לה קולר ולא היה לה רצועה, היא הייתה כלבת חופש של כפר, ואנשים לא ראו את צ'ולה, ומתחיל לעבור הזמן, זה נהיה מאוד מאוד מלחיץ, ובאיזשהו שלב אנחנו חוזרים לדירה של מירב ומתן, והם אומרים לנו, טוב, תשמעו, פשוט תקומו בבוקר, תלכו לווטרינרית פה בקצה הרחוב, שאלו אולי מישהו הגיע וזה, וזה אחד הערבים הקשים, אנחנו גמורים לגמרי, וגם כזה עוברות לי כל מיני מחשבות כאלה בראש, שתכלס בזכות צ'ולה אנחנו יחד, וצ'ולה יחדה בינינו, ומה עכשיו, כאילו, אם היא לא פה, מה זה אומר עלינו, ומה זה אומר על המשפחה שלנו, ובאמת לילה נוראי, אנחנו לא ישנים בו, ובבוקר אנחנו הולכים לווטרינרית, וכן, אוקיי, מישהי הגיע ומצא כלבה, והווטרינר נותן לנו את הטלפון, אנחנו נורא מתרגשים, ואנחנו מתקשרים אליה, ואכן יש אצלה כלבה שחורה, גדולה, בלי קולר, בלי כלום, חמודה, שוכבת על הגב כזה, עם הרגליים ככה, נינוחה, הכי צ'ולה, אנחנו אומרים לה, יו, מעולה, איפה את גרה? אז היא אומרת, ויטל אחד, אנחנו, יו, איזה קטע, זה הבניין של מירב ומתן. באיזה קומה? אחד. וואלה, זה הקומה של מירב ומתן, דירה? 2. אוקיי, פה כבר הלסת נשמתה לנו, כי זה פשוט הדירה הצמודה למירב ומתן, ברמה של פחות באמת, זה כאילו, זה הדירה, ואז פה הדלת הזאת,
ואנחנו אומרים, מה? ומה שמסתבר זה שהיא כאילו פתחה, ג'ולה באמת חיכתה לנו מחוץ לדלת, והיא פתחה את הדלת פתאום וראתה כלבה בין שתי דלתות, הכלבה לא שלה, וכאילו הכניסה אותה עליה, שזה מצד אחד יופי תושייה, מצד שני אולי קצת היפי מדי, אני לא יודעת, אתם גרים בפלורנטין, אולי זה נהוג, כאילו במקום לדפוק על הדלת, סבבה, תעבירי איתי את הערב עכשיו, נראה בבוקר מה יהיה, אנחנו אוהבים כלבים בשכונה, אז בואי. אז מצאנו את שולה, שחזרה אלינו. זהו, שולה הייתה איתנו הרבה שנים. היא מתה בשיבה טובה ומוקפת ואהובה לפני כבר איזה כמה שנים. אז כמו שאתם מבינים, הייתה כאילו כזה רכבתי על פלורנטין כתירוץ לספר לכם עליה, כי בזכותה עדי ואני הקמנו משפחה, נעמי אחת התאומות אפילו פה הערב. מה? אגר התאומה שלה אולי כרגע בדירה. זהו, אז אני כן אנצל את הבמה כי יש לי מיקרופון ולהגיד שיותר מדי אנשים במדינה שלנו כרגע לא יודעים איפה האנשים הכי יקרים ואהובים ומאוד מאוד דואגים, והלוואי, הלוואי שכל החטופים והחטופות יחזרו עכשיו מיד הביתה, שנחזיר אותם. וזהו, תודה שהקשבתם. קרן למן, המדהימה, תודה. יש אישה אחת שמסתובבת ומתעדת את פלורנטין, כמו שכולנו היינו רוצים שיתעדו אותנו. לא עומדת מאחורי המשפט הזה. בתוך כדי אמרתי, על מה את מדברת? אני מאוד מאוד מתרגשת להזמין את ציפה קמפינסקי. אמרתי נכון? יש. תושבת ותיקה בפלורנטין, מתעדת את השכונה ב-12 שנים האחרונות. בואי אלינו, ציפה. ערב טוב, אני ציפה קמפינסקי, אני גר בפלורנטין מאז 93, יש פה הרבה אנשים שעוד לא נולדו אז, ובעצם הייתי הרבה שנים עיתונאית במעריב, בעיר, בעיתון חדשות, גם הרבה אנשים עוד לא נולדו כשהעיתון נסגר, ובשנים האחרונות, 12 שנים בערך, אני מתעדת לא באופן שיטתי או מקצועי, אלא מסתובבת ומצלמת, הטלפון תמיד בכיס, וזה מזמן, אני מצלמת את מה שבא לי, מה שהעין לוחדת באותו רגע, בלי שום שיטה, אבל לאט לאט מסתמנות ומצטברות תופעות, ובמשך 7 שנים היה לי בלוג על פלורנטין, באקסנט, שאקסנט נסגר, בקיצור, יש לי במחשב בסביבות 100,000 צילומים, שנניח רק 10% מהם שווים משהו, אז תבינו את הכמויות, ובעצם זה סוף המצגת, אז כדאי. חבר'ה, תעצמו עיניים רגע. כולם נעצום עיניים. הרגתם אותי. הרגתם. תעצמו עיניים. טוב, ועכשיו נתחיל. בקיצור, הייתי עיתונאית הרבה שנים. העיניים שלי הם גם עיניים קצת עיתונאיות, קצת ביקורתיות, קצת פוליטיות, אבל קצת קשה לי גם האמת, כשמדברים בימים האלה על שכונה שהיא גם בית, או כל כך בית בשביל אנשים, כשלכל כך הרבה אנשים אין בית. משני צידי הגבול, וזה קצת מציק, אבל נתגבר. בכל מקרה, מה שתראו זה הכל דברים שצולמו בפלורנטין כמובן, ופלורנטין מגיבה גם לאקטואליה.
זה אוסף של גרפיטיז שונים על פלורנטין, של אנשים מפלורנטין. פלורנטין לא תמצא את אשתך, פלורנטין זה מקום לאנשים שלא יודעים איך לפרק את הרסטות שלהם, פלורנשית, פלורנטיזינות פריז, פלורנטין זו שכונה של מין, קמפ שבורים פלורנטין. בקיצור, אם אתם שמים לב, הרבה דברים פה הם לא. מה היא לא? אז פלורנטין היא המון דברים, וגם מה היא לא וגם מה היא כן. ובחרתי הפעם לספר 3 סיפורים שמשקפים את התהליך הכי משמעותי שעובר על פלורנטין, והוא ההתחדשות העירונית, שבעצם היא מפסיקה להיות פלורנטין, אבל לזה לא ניכנס כרגע, אלא רק נראה 3 סיפורים שקשורים בהתחדשות עירונית, מספרים איזושהי אמת מהשכונה השמחה הזאת. סיפור הראשון הוא על קיר ברחוב נחלת בנימין 159. זה כמעט פינת סלמה, אם מישהו מריץ בראש איפה זה. עמד שם בניין חד קומתי, המון שנים. אני צילמתי אותו, התאריכים זה התאריכים שאני צילמתי משהו, אוקיי? תאריכים למטה. זה לא בהכרח, הוא עמד הרבה קודם. הוא היה כזה מין חירבה עם... היה לה היסטוריה, אחד הצילומים הראשונים שצילמתי היה עבודה של פומה על הקיר שלו, הוא היה אטום כבר הבניין, ועמד מוזנח, פלשו אליו לפי הכתובות על הדלתות, לכו מפה נרקומנים, פולשים נרקומנים, מחקו את זה, הייתה חצר עלובה כזו, מפורקת. פה זה לא עזה, כתבו להם על הגדר, אז הם שמו גדר, פה זה לא עזה, זה אקטואליה גם. ובאיזושהי הזדמנות שעברתי שם, ותבינו שמשוטטים, אז יש הזדמנויות, ואם הייתי עוברת אולי 2 שעות אחר כך, כבר לא הייתה ההזדמנות הזאת. השער היה פתוח, השער של החצר, אז נכנסתי. ראיתי חצר אחורית עם עץ פרי, חלונות מרשימים. שימו לב לדבר הזה מעל החלון, הגמלונים האלה, יש להם תכף תפקיד חשוב. העזתי להציץ פנימה, על אף שהכל היה סגור, נראה שהיו שם פעם חיים, גרו שם. כאילו, היו שם ילדים גם לפי הצעצועים. סליחה. וב-2015 הקיפו את זה בגדר, והבנתי שמתקרב הזמן שהולכים להרוס את הבניין ולבנות. סגרו הכל, סגרו את החצר. התחלתי לחקור על הבניין, בארכיון של העירייה, בתיקי הבניין, והתברר שבאחד המסמכים, בשטח מבנה המיועד להריסה, פרט לקירות המעטפת שישמרו. כלומר, יש חובת שימור לקירות החיצוניים. בסדר. כעבור כמה זמן, ביולי, עברתי שם שוב, ראיתי שבאמת חיזקו מאוד את קירות המעטפת, את קירות המעטפת, ואמרתי יופי, שומרים על המעטפת. וכעבור עוד כמה ימים, מה מתברר? הביאו פועל שיעשה כאילו חלונות, כי המעטפת התרסקה. אתם רואים, הוא עובד שם ועושה את הגמלונים האלה כאילו גמלונים. והחבר שלו עומד ליד ורואים שאין יותר מעטפת ומי שאחראי לזה, הקבלן, כמובן הגביה את כדי שלא יראו שהוא רימה. והשנים חלפו ואנחנו כבר ב-2016 בנו, והיום עומד שם הבניין המכוער ביותר בשכונה ואין זכר על המעטפת. אז זה הסיפור על הקיר. יכול להיות, לגמרי, זה פשוט אין, זה באמת בניין שיא הכיעור. ולא קיימו את חובת השימור. סיפור השני הוא על דלת, ברחוב פרנקל, פינת הקישון 48. זה הבניין המקורי, שעומד, בקומת קרקע היה מין קיוסק כזה עם גזוז הרבה שנים,
הם כתבו על השלט שהוא מאז 1932, הקיוסק עם הגזוז, אבל במסמכי העירייה הבניין נבנה ב-38. אבל ככה או ככה, עד 2014 הוא עמד או 76 או 82 שנים, וזכה להיות מוכרז לשימור, ואכן שומר בתוך 5 שנים, עשו עליו הגבהה ושימרו אותו מאוד מאוד יפה. יחסית לזה שמרו על הסגנון הבינלאומי, ההפרדה של התוספת בנייה, גם הגימורים, זה לא רואים כל כך טוב, אבל הגימורים מאוד יפים, מעקות ששמרו עליהם, שימור יפה. והתקינו דלת, התקינו גם את השלט, התקינו דלת, היא עדיין, זה ממש בהתקנה, היא עוד מכוסה, ליד ברז הסנקה הזה, מה שנקרא ברז הסנקה. כעבור איזה זמן עברתי ואמרתי, בניין כל כך יפה, למה ברז ההסנקה? אני שואלת גם אתכם, למה הוא עטוף בסמרטוטים ומאסקינג טייפ? עשו שימור כזה מוקפד, מה קרה? מישהו יש לו רעיון? השערה? אתה אדריכל, הדלת הייתה נפתחת ונשברת. כל פעם מחדש מתקנים את הזכוכית, הדלת נשברת. ועברו עוד חודשים, עדיין הדלת שבורה. התקינו דלת ברזל, אוקיי? סגרו את הדלת, אין לי צילום, לפעמים מפספסים, אני לא יודעת שזה ייכנס לסיפור הזה. אם לא צילמתי אחרי זה. בקיצור, אתם רואים הסמרטוט עוד קצת נשאר, אבל כבר הדלת סגורה, שחורה. וזה דצמבר 19, וביוני 2020 התקינו דלת חדשה. מה מיוחד בה? היא נפתחת לצד השני. היא נפתחת, מה יותר פשוט מזה? וככה הברז... אז כבר לפני הסיפור האחרון, השלישי והאחרון, אני ממליצה לכם, אם אתם לשוטט וללכת באותם המקומות עוד פעם ועוד פעם, ואז מצטברים סיפורים נהדרים. הסיפור השלישי, אני אקדים לו משהו קטן, שאמא שלי בת ה-90 הרבה פעמים שואלת אותי, נו, סידרו אצלכם כבר בשכונה קצת? ואני אומרת לה, אמא, רק שלא יסדרו. עכשיו תראו למה. רחוב הרצל 98, זה קרוב לפינת פלורנטין. בשנת 2014, זה 10 שנים, הרכיבו שם ספסלים כאלה זה מול זה. בפלורנטין כל התקנה היא הזדמנות, והתחילו לסדר שולחן בין הכיסאות. בסדר, זה מאולתר, רואים, זה יצירתי, כיסא ועליו פלטה. כעבור זמן, הלך השולחן ההוא, הגיע שרפרף. כעבור זמן, לקחו את השרפרף, הביאו ארגזים. כעבור זמן, לקחו את הארגזים, הביאו בלוקים. כעבור זמן, אפשר לשחק גם על בלוקים ששבש, זה לא בעיה. כעבור זמן, מישהו, ונדליזם בשכונה, לקחו את הבלוקים. לקחו את הבלוקים, הביאו שולחן אחר. לא ייקחו מאיתנו את ההזדמנות לשחק. הלך ההוא, הביאו את זה. הלך ההוא, הביאו את זה. כיסו אותו, ועכשיו גם קשרו בשרשרת. אתם רואים, הגדלתי את השרשרת. שלא ייקחו אותו. עם הזמן, הוסיפו שמשיות. יושבים לנוח. הופס, שמשייה אחת. שולחן אחר. עוד שולחן. הפעם שולחן כזה. אנחנו ב-2018 כבר. שולחן זה שייך לאריק מלמד, דוחות עליי. כלומר, מודעים לצרות. שחקים או יושבים, אוכלים, שותים, נהנים.
ואז ב-2022 העירייה החליטו להחליף ספסלים. שמו ספסל חדש. יותר אף אחד לא משחק פה, שש-בש. אתם רואים הספסל עומד לו בודד מול סביח הרצל ומפגש הברכה. תודה רבה לציפה קפמינסקי, וואו, נכון? לא, עשיתי משהו, דרכתי על משהו, עשיתי דברים שאני אומרת לאחרים לא לעשות. הכל טוב? כן? אנחנו לא נוכל לראות יותר ספסלים אותו דבר, כולנו מחר באתרי בנייה, בודקים, ננסה. אני ממש שמחה ונרגשת להזמין את המספרת הבאה שלנו היום, היא אמנית ציפורניים ויוצרת, מיכל בן יעקב. שלום. אז אני, קודם כל אני מדברת מהר, אז אם אני כזה מגזימה וממלמלת, כזה תעשו לי, לשרוק לי, מעולה. אז אני גדלתי בתל אביב, בצפון הישן, ומישהו השבוע אמר לי שלפלורנטין קוראים הדרום החדש, שאהבתי את זה מאוד. אז פלורנטין ואני כזה מלוות אחת את השנייה כל החיים שלי, זה כזה, זה תמיד היה המקום הזה שאליו אני רוצה לגדול, כאילו הייתי ילדה כזה לא הכי מגניבה בתל אביב, וכזה נורא רציתי להיות מגניבה, ואמרתי, זה קורה שם, יום אחד אני אגיע. אז בגיל 14 הייתי פעם ראשונה כאילו בפלורנטין, אמא שלי לקחה אותי למסיבת יום הולדת של חברת משפחה, ליום הולדת 30 שלה, על הגג. הכל היה מאוד not age appropriate, לא הילדה בת ה-14 במסיבה של כאילו מעשני וויד בני 30, ולא האמא בת ה-55 שלי, אבל היינו שם על מסיבת גג, וכאילו כולם הכי קולים והכי כזה אמנים בומיינים, זה כאילו 2004 בפלורנטין, זה כזה היה מאוד קול. ואני נדלקתי על האח הקטן שלה, ואני חשבתי כאילו באיזה וייב לא אפרופריאט, שהוא כאילו איכשהו will reciprocate it, שאני כאילו בת 14 והוא בן 22, כזה חייתי בסרט אחר, ואז הוא נסע לטיול אחרי צבא שלו, ולא חזר כי הוא נכנס לכלא על סחר בסמים, אז כאילו, that dream לא קרה. וכאילו עברו השנים, וכזה הספסל המתחלף בהרצל נהיה נוף, שרצים בדרך לברבי, ומנסים לא להירצח, אז כאילו רצים ליד הספסלים האלה, ליד האנשים שמשחקים שש-בש. וכזה חברות שעברו לגרו בשכונה, וכאילו הם גרו בויטל מעל הג'קסון, והרצפה רעדה, וכאילו הכל הסריח, והכל מלא וויד בסיפור הזה, מלא אנשים מסריחים מוויד, קירות מסריחים מוויד. אני לא ישנתי אז בתקופה הזאת, אז באמת לא ישנתי אז. אמא שלי לא מקשיבה, אפשר, הכל בסדר. ואז אני ושי בעלי עברנו לגור בדירה הראשונה שלנו בפלורנטין, מעל מה שהיום הפיצה-לילה, אז זה היה אוגיס, זה היה דירה פשוט דוחה, זה היה פשוט איום ונורא, דירה 40 מטר, 2 חדרים, ובסלון היה חדר עם כיור, כאילו בין חדר בסלון, שבו יש רק כיור, והיינו בכזה, קול, לא נורא, סבבה, פלורנטין, אנחנו מגניבים, אנחנו חמודים, נגור בפלורנטין, סבבה, והבאנו את המובילים, ואמרנו להם, תשימו את המכונת כביסה בתוך החדר עם הכיור, כי מה עוד נעשה עם חדר עם כיור, ואז גילינו שאין במקלחת כיור, כלומר, הוציאו את הכיור מהשירותים, שמו אותו בסלון, ואז היה לי בתוך החדר שינה שירותים בלי כיור, וכמעט התגרשנו שם, ורצינו לעבור דירה ולרדת מהארץ ולהפסיק עם השטויות האלה, ובמקום זה מצאנו דירה יותר גדולה בפלורנטין, וכשבאנו לפנות את הדירה הדוחה, הבאנו מלא אנשים לבוא לראות את הדירה שלנו, כאילו בדיעבד היה טעות שלא דיברנו עם הבעל בית שיש לו חנות באותו בניין שאנחנו מפנים, והוא ראה את הדלת של הבניין פתוחה ומלא אנשים נכנסים ויוצאים, והוא לא אהב את זה. ואנחנו עומדים בתוך דירת 40 מטר, מלא אדולטס, בגודל מלא נראינו כמו סרדינים, בתוך כאילו קופסה יותר מלא קטנה כזה נתקעים אחד בשני, והוא נכנס לתוך הדירה, בזמן שאני מראה את הדירה הנוראית הזאת למלא אנשים, ומתחיל פשוט לשטוף אותנו מול
כל האנשים האלה, שזה עונה על השאלה איך הבעל בית, לא טוב. וכזה היינו צריכים לעשות את הסבב עוד פעם, לפרסם אותה שוב, ובסוף מצאנו איזה טמבל שלקח את הדירה, גר שם מלא שנים. ומשם עברנו לדירה שכאילו בסוף היא הייתה החלום. כאילו זה היה הפנטזיה שלי על פלורנטין, סוף סוף התממשה. גרנו בדירה של 120 מטר, פשוט היא הייתה גלריה של מסגריה. פרט קטן. והיא הייתה, לכן, היא הייתה נמוכה. כלומר, חתכו את הספייס ככה, ואנחנו לא אנשים גבוהים, אז זה כאילו הסתדר, אבל כאילו גרנו בדבר המפואר הזה, עם כאילו אי עצום במטבח, שכאילו קצת... אי עצום במטבח הגדול מדי, שרחוק מדי מהמקרר, הכל היה כאילו מאוד רחב ידיים, פשוט חוץ מהתקרה. וכאילו שם פתחתי את העסק הראשון שלי, נהייתי עצמאית, חייתי את החלום. הדירה הזאת מוקמת כאילו בצד הלא נכון של סלמה, כאילו מעבר להרי האופל, והרגיש לי גם מדויק כאילו כשאני מושלמת בפלורנטין אז דווקא לא כל כך להיות בפלורנטין. וגם את הדירה הזאת בסוף היה לה סוף מצער. יום אחד נכנס לדירה הצמודה אלינו שף מפורסם שירד מנכסיו, כך אמרו לי להגיד. זה השם קוד שלו. נכון, זה באמת אותו אחד. לא, זה. והוא עבר לגור בדירה הצמודה אלינו. וכאנשים שיורדים מנכסיהם, הוא הדליק נר ב4 לפנות בוקר בשירותים שלו, וזה לא נגמר טוב. והשכן מהדירה הצמודה העיר אותנו ב4:30 בבוקר בהיסטריה מוחלטת, כי כל הבית שלנו מלא בעשן ואין חשמל, ואנחנו, הגלריה הזאת היא לייסטים, כל הרצפה זה עץ, רץ כל 400 מטר של כל הדירות שלנו, עץ, ויש שריפה, אנחנו יוצאים מהדירה, אנחנו יורדים למטה, מתקשרים לבעלת בית, היא אומרת לנו, כאילו, אין מה לעשות, אני אוהבת אותו, אין מה לעשות. סבבה. היא עושה איתו שיחה, היא אומרת לו, טוב, נשמה, אתה צריך לפנות לדירה. הוא אומר לה, לא בא לי. עכשיו, בגלל שהיא כל כך נחמדה, היא לא התקשרה, לא למכבי אש, ולא למשטרה, כשזה קרה. אז היא החליפה לו את המנעולים בבית שלו. הוא התקשר למשטרה, עליה, כי יש לו חוזה, והם אמרו לה, חמודה, יש לו חוזה, זה הבית שלו, את לא יכולה לעשות לו את זה. ואז היא בכל זאת הצליחה לשכנע אותו לצאת מהדירה, ואז הוא חזר אחרי 3 ימים ושבר את כל החלונות בבניין, שהיא שיפצה שבוע שעבר, ואז אנחנו הבנו שזה הזמן שלנו לעבור הלאה, ומאז אנחנו גרים בשכונה הכי רגועה ונעימה בתל אביב, יפו. תודה רבה למיכל בן יעקב. יש. אני מתרגשת מאוד להזמין את שחר פוני, דור רביעי לקונדיטוריה משפחתית תל אביבית. שחר פוני. תודה רבה. וואו, לגמרי. אני איתך. רואים עליי. אז ערב טוב לכולם. כן. יותר קרוב למיקרופון. עכשיו שומעים. אחלה, פיקס. אז קודם כל אני שמח באמת מאוד שניתנה לי הזדמנות לבוא ולהציג אותנו. אני שחר פוני, אני דור רביעי, כמו שיעל טרחה לספר לכם. אני דור רביעי לקונדיטוריה משפחתית שקיימת בעצם מאז 1922. אנחנו נמצאים היום ברחוב העלייה, פינת רחוב מטלון, באותו מקום ממש, מהסבא וסבתא רבא שלי. אני אתן לכם את הגרוש ללירה שלי לסיפורי שכונה שלנו כאן בתל אביב, ואני אספר לכם את הסיפור שלנו כמשפחה פולניה שהגיעה מביאליסטוק בשנת 1922, עלו לארץ והתיישבו בנווה צדק בכלל, שזה גם אחלה שכונה, אבל לא פלורנטין, מסתבר. והתיישבו בנווה צדק הגיעו לדירה קטנה, חמודה, עם חנות קטנה, ופתחו שם מאפייה ללחם, שזה מה שהם יעשו בביאליסטוק בפולין, זה מה שהם ידעו לעשות. והיה להם מאוד נחמד, והלך להם דווקא טוב, והתערבבו בשכונה המתהווה. ואז, כמה שנים אחר כך, פסט פורוורד ל-1929, הם קצת רבו עם השכנים,
קצת רבו זה מאורעות תרפ"ט, כאילו זה היה ריב גדול. כן, לגמרי. והצפינו ללווינסקי, לשכונת לוינסקי סלש פלורנטין שהתהוותה באותם השנים, והתיישבו איפה שאנחנו נמצאים עד היום ממש, בפינת הרחובות העלייה ומטלון, שנקרא אז מרכז מסחרי. באמת זה היה המרכז המסחרי של המדינה באותם הימים. קנו דירת 3 חדרים בקומה הראשונה, ולמטה חנות קטנה. אז בדירת 3 חדרים למעלה הם גידלו 7 ילדים, אחד מהם סבא שלי, ולמטה הם פתחו מאפייה ללחם. בכל זאת נשאר קצת קמח, אז לא היה להם נעים, והם המשיכו עם הלחם. ומה שהם עשו זה לחם, אבל הלחם הזה נאפה בתנור, והתנור הזה מסתבר היה היחיד בשכונה ובאזור. ולאט לאט השמועה התפרסה בשכונה שהגיע תנור, אז כולם רצו בסוף יום שישי, כל יום שישי הגיעו למאפייה, וביקשו מסבא שלי לשים בתנור את הצ'ונט, או את הטבית, או את החמין, או את הסחנה, כל עדה עם השם שלה לאותו תבשיל בערך. וסבא רבא שלי נשאר לו בצק, והוא לא רצה שהם יתבלבלו ויעשו לו בלגן בתנור בבוקר, אז הוא פשוט נתן לכל אחד מהם חתיכה קטנה של בצק, כדי שיסמנו את הסירים שלהם, שבשבת בבוקר כשהם באים, לא יתבלבלו בסירים, ושהכל יהיה מסודר. בכל זאת פולני, לא נעים. וככה לאט לאט התפשטה השמועה בשכונה שיש פה אנשים טובים, והשכונה באותם ימים כבר התאכלסה באמת כן, לגמרי. סבתא רבא שלי דאגה לקחת מעשר מכל סיר כזה. ככה תראי, בהתחלה זה היה בעל כורחה, כן, הציעו לה, אז היא פשוט לקחה. אז ככה באמת הם גדלו לאור תבשילים שונים ורבים, לאו דווקא התבשילים שהם בישלו בבית, ויצא להם להכיר את כולם. ועם הזמן השכונה הזו באמת התהוותה וגדלה להיות מה שהיא היום, והתאכלסה בהמון עולי הבלקן מבולגריה וטורקיה ויוון, ואנשים ביקשו בורקסים, אבל מה לעשות, בביאליסטוק לא שמעו על הפלא הזה. אז לקחו מתכון מאיזה בולגרי עמום, שעד היום הוא כנראה לא יודע מה יצא לו מזה, אבל לקחו את המתכון והתחילו לעשות ניסויים בבורקסים. לא כל כך אהבו, זה המתכון המקורי, אם אתם מכירים ויודעים, נוטף שמן, ובפולניה לא אוהבים לכלוך ושמן, אז זה לא נכנס אליהם הביתה. ולכן עשו כל מיני ניסויים שהביאו אותם למעשה למתכון המקורי שאנחנו סוחבים איתנו עד היום בכיס, שזה בורקסים, בלי מרגרינה ובלי שמן ובלי חמה, עם המון המון אהבה, וגם טבעוני, נכון, צודקת, הבצק הוא טבעוני לגמרי. ועדיין את יודעת שהוא טבעוני, לגמרי. בטח, בסוף הערב יש פה למטה דוכן, דאגנו לכל... וזה מה שאנחנו עושים אותו עד היום. ועם הזמן סבא וסבתא רבא שלי הלכו לעולמם, נשארו 7 ילדים, כל אחד מהם עסק במאפייה, לקח על עצמו חלק אחר. סבא שלי, עליו השלום, משה פוני, היה בחור צעיר שאפתן שגדל בין שקי הקמח, אבל רצה לראות עולם, אז הוא בחר ללכת לעבוד על אונייה בתור קונדיטור, ועבד במטבחים באוניות מסע. מסע לא באלף, מסע בעין, וטייל למעשה בכל העולם. יום אחד באחת המסעות שלו הגיע לניו יורק, ונתקע בלי כסף, והתחיל לחפש איך הוא חוזר לאונייה. אז הוא פשוט פגש באלמה צעירה ויפה, שקראו לה נדמה לי אסתר, וביקש ממנה כמה דולרים, הוא הכיר אותה, היא הייתה הבת של ספק שוקולד של המאפייה. ההורים שלה היה להם מפעל לשוקולד בשם הדין, אם שמעתם עליו אי פעם, אז כזה. והם התחברו מאוד, והבטיח לה שהוא יחזיר את הכסף כשהם יחזרו לארץ. ובאמת הם נפגשו לאחר מכן בארץ, הם התחברו מאוד, התחתנו, הביאו 5 ילדים. זה היה חיבור משמיים. ואנחנו ממשיכים את הקונדיטוריה עד היום. אבא שלי, עליו השלום גם,
שנפטר לפני 3 שבועות. כן, טרי. לקח על עצמו את ניהול הקונדיטוריה ואת המאפייה. הוא אחד מתוך 5 אחים, שגם כל אחד מהם עוסק בתחומו במזון ובעוגות למיניהן. והיום אני, דור רביעי, עומד בקונדיטוריה, אתם מוזמנים. וזה מה שאנחנו עושים, הכל עם המון המון אהבה. זכינו באמת ברבות השנים להכיר ולהוקיר את השכונה הזו שנקראת פלורנטין ולוינסקי. זו שכונה באמת 2 שכונות שמחוברות בעצם. וזכינו באמת להכיר את כל העליות והמורדות של השכונה הזאת. וזהו, שמח שיצא לנו ככה. תודה רבה לשחר פוני. צפה לתור רציני מחר במאפייה שלך. אני מרגישה שאנשים פה שקעו לאנשהו במהלך שכחתי להגיד משהו, כן, כולם יש להם one check minded עכשיו. שכחתי להגיד משהו ממש חשוב. בערב הזה, וזה קורה עכשיו, אז לא היה לכם, גם מישהו מהקהל שלא ידע שהוא יספר סיפור, אולי יספר סיפור. אז זה הזמן שאם יש לכם איזה סיפור על פלורנטין, שאמרתם, וואו, איך לא ליעקו אותי המשוגעות האלה, כי יש לי משהו מטורף, קצר גם, קליט, שלא לוקח סיכון, סתם. יש למישהו איזה סיפור על פלורנטין, כן? יאללה בוא. כן? כן. איך קוראים לך? שלומי. קבלו את שלומי. הסיפור שלי לפני הרבה שנים. הוא מתרחש בין פלורנטין, שדרות וושינגטון 28, לקיבוץ גלויות 38, בית מרכזים קוראים לזה. הייתם פעם בבית מרכזים? זה בניין מרובע עם המון עסקים מלמטה, שמכירים. פעם היה שם נגריות וקונדיטוריות ומה שאתם רוצים, ולמעלה היו העסקים האפלים. אפשר היה לעלות למעלה וללכת לאיבוד. מלא מחסנים ומשרדים ומה שאתם רוצים. בשדרות וושינגטון 28 גרו יעקב ורבקה, ניצולי שואה, הגיעו, גרו שם ונולד להם פנחס. היום פנחס הזה היו קוראים לו שהוא על הרצף או משהו, אז קראו לזה ילד מפגר. אחרי זה נולד להם עוד ילד קטן ומוצלח. ליעקב היה מפעל במרכזים, בבניין מרכזים, מפעל לפלסטיק. הוא היה עושה, אתם זוכרים את האמה? יופי, הוא היה מייצר את המכסים של האמה. עכשיו, הוא לא היה צריך שיווק או משהו, זה הדבר היחידי שהוא היה מייצר, מכסים של אמה. לקוח אחד, והמפעל שלו היה בקומה שלישית בבית מרכזים, לא היה לו ויטרינה, לא כלום, היה כתוב 308 ליד זה. רוב העסקים שם היו סגורים בכלל, כי לא היה דורש לזה. הילד האוטיסט, על הרצף, היה לו מנהג שהוא היה כל הזמן, וזה היה משגע את אמא שלו, רבקה, שזה גם עשה לה בושות, היא הייתה פולניה עם כבוד, השאירה אותו בבית שאף אחד לא יראה את זה, אבל יום אחד הילד הקטן המוצלח היה חולה, הוא היה חולה, סליחה, ולא רצו שידביק את הילד הזה, אז האבא לקח אותו אליו למפעל פלסטיק, ושם ראה פלא הפסיק להמהם והפסיק להרגיז, כי המכונות שם עשו המון רעש כל הזמן, הוא עמד ונפעם. בערב האבא רצה לחזור הביתה, הוא לא רצה לצאת משם, ואי אפשר היה להגיד לו לא, כי אם קורה משהו שהוא לא מסכים, אז הוא מתחיל להשתולל. נתנו לו להישאר שם, הוא השאיר, יעקב האבא השאיר פועל שישאר איתו בלילה, והמשיכו לעבוד, עשו עוד משמרת. למחרת היה עוד תוצרת, והילד פורח.
אז המפעל התחיל לעבוד 2 משמרות, משמרת אחת הרגילה ומשמרת אחת בשביל הילד. יותר מזה, האריזות היה צריך לשים בכל קופסה 100 מכסים של אמה. תוך שבועיים, פנחס ידע לספור עד 100. הוא היה צועק, 100, ואחרי זה כבר 10 ו-20, למד. האמא הייתה מבסוטית. האבא שכר את המחסן ליד, עשה שם חדר, ופנחס התחיל לגור שם, שם לו מיטה, שם לו מקרר, ובלילה היו סוגרים את זה, ומשאירים את המכונות עובדות, רק בשביל הרעש, לאף אחד הרעש לא הפריע, זה מקום כזה על הבבלה, וזהו. המכונות עובדות, לא עד היום. שאלה טובה. לימים, אמה החליפו את הקופסה. ולא היה צורך יותר במכסים. פנחס, האבא, יעקב, הוא כבר התבגר והחליט לסגור את העסק, אבל השאירו את פנחס שם. השאירו את המכונות עובדות, השאירו את פנחס, ואבא היה מגיע, האמא לא רצתה איתו קשר, זה היה משהו פגום ולא רצתה עסק עם דברים פגומים. היא אמרה שפגם מביא פגם. אם הוא יהיה בבית, יבואו עוד פגמים לבית. אז שישאר שם. אז האבא היה מגיע 2 בשבוע, מביא לו אוכל, שם לו במקרר, ופנחס מפעיל את המכונות, שם דלק במכונות שיעבדו. לפני 10 שנים, האמא נפטרה, 2 אחרי זה האבא נפטר, לפני כן לימדו אותי איזה אוכל להביא ואיך להפעיל את המכונות, ולימים הבנתי שאם קורה לי משהו, אף אחד לא יודע שיש שם בן אדם בפנים, סגור. אז הודעתי לרווחה, ובאו לקחו אותו, והסתבר שהוא התחיל ללמוד והוא דווקא מוצלח. וזה הסיפור על רגע, שנייה, עוד פרט קטן. למה דווקא אני הודעתי ולמה דווקא אני הבאתי לו אוכל? אני הילד הקטן המוצלח. מי שלא מאמין באלוהים, שיסביר את הרגע הזה שקרה פה עכשיו. שלומי. וואו, סיפור יפהפה, קולנועי, ושמישהו ירים את הכפפה. תודה רבה. שלומי מה? שלומי זילבר. תודה רבה. אנחנו בחלק השני, 3 מספרים אחרונים. אני שמחה ומתרגשת להזמין את תמר גורן, בימאית ותסריטאית. בואי אלינו. שלום. אז אני גם נולדתי וגדלתי בתל אביב, אבל כאילו אצלי זה היה קצת אחרת. אני גדלתי במרכז תל אביב, ופלורנטיני היה לה כמה אבולוציות אצלי. אז בתור ילדה הייתי בבית ספר לטבע, שהוא נמצא בהרצל, מי שיודע. אז זה היה מנהרת החושך שעוברים בה בהסעה בדרך לבית ספר. בית ספר שלא יוצאים ממנו בלי ליווי מבוגר, כי האגדה אומרת שאפשר לדרוך על מזרק או קונדום משומש. בתור נערה, למה לא? בתור נערה זה היה המקום שיוצאים אליו, שנכנסים לברים כקטינה, סליחה, אני נכנסתי לברים כקטינה, אבל יש אופציה להטרדה מינית מאוד גבוהה, ובתור בחורה בת 20 היא המקום שעוברים לגור בו עם הבן זוג, ואני לא רציתי, זה הרגיש לי אקט מאוד פריפריאלי דווקא. הרגשתי שאני יותר טובה מזה, שאני לא יכולה לעבור ממלצ'ט לכפר גלעדי. זה כאילו לא, זה לא המסלול של החיים, זה לא הדרך שהולכים בה. אבל בן זוג שלי מצאנו באמת דירה מאוד מאוד יפה, והסכמתי, שנה אמרתי שאני גרה בלווינסקי, שאני לא מבינה איפה הגבול, כאילו, מה לווינסקי ומה
פלורנטין, והתאהבתי בשכונה הזאת בטירוף. באמת, היא שכונה. יש לי חבר שפעם אמר שיש בפלורנטין אווירה שכולם שותפים למקדחה. כאילו, יש כזה, נגיד, יש מקום שאני אוהבת לאכול בו חביתת ירק, אז זה רק במזומן, ואם אין, אז מחר, ואם לא מחר, אז לא נורא, כאילו, בסדר? ויש את רדה ורגינה, שהן עושות שעבה, ותמיד יש אצלה מקום. וגם מה מדהים, שאני אומרת לה, רדה, אני באה, ובסוף לא בא לי לבוא, והיא בחיים לא תדבר איתי על זה, כאילו, אין תורים כזה. ויש את הבורקס, כמובן, שרציתי להגיד שהבעיה היחידה אצלו בפוני זה שהוא כל כך טעים, שתמיד יש לי קביעה בלשון, כי אני אוכלת אותו מוקדם מדי. ועברו השנים, ונהיה נורא כיף, ולמרות הצפירות, שבאמת קשה לחיות איתם, פתאום פתחו את הקאנטרי, ופתאום יש ג'קוזי וסאונה, ובאמת חיים מדהימים, ועברו עוד שנים ועוד שנים, ואנחנו באותה דירה, ואז התחילה המלחמה. ובאחת ההזקות הראשונות פתאום הייתה דפיקה בדלת, ואני פותחת את הדלת ואני רואה מלא אנשים בני 23 מסתכלים עליי ככה, כי הם לא יודעים מה עושים, והם כזה עם בקבוקי יין וג'וינטים. ג'וינטים היה בכל סיפור. בכל סיפור היה את המילה ג'וינטים 4 פעמים. והם מסתכלים עליי, ואני אומרת להם, מה? והם אומרים, מה עושים? אני אומרת, בואו, כאילו, כנסו. ויש לי כזה תמונה, שלחתי בוואטסאפ המשפחתי, כל המסדרון, יש לנו דירה עם מסדרון ענק, מלאה בילדים בני 23 עם מכנסיים קצרים שיושבים, מבועלים, בוכים להורים שלהם. ואז נחטפתי אימה, כי הבנתי שאנחנו המבוגרים של הבניין. אנחנו המבוגר האחראי של הבניין, וזה היה מזעזע. אני פשוט אמרתי, יואו, הם כולם סטודנטים, ואנחנו אנשים בעולם כבר, ואנחנו עוד גרים בדירה הזאת. וזה דפק אותי, ופתאום ראיתי הכל ככה, כאילו, נגיד הבית קפה שאני נורא אוהבת, הפוק, כמובן, שאני נורא אוהבת לכתוב בו, כי עד איזה 12 אין שם אף אחד. אז פתאום אמרתי, למה הם לא קמים בבוקר? למה אף אחד פה לא קם בבוקר? כאילו, מה נסגר? וזה היה, זה באמת, זה חירפן אותי. עכשיו, אני תמיד מחפשת דירות. כמו שאני תמיד מחפשת בן זוג לחברות שלי. אני תמיד יש לי פול של דירות, שאני שומרת צלמת מסך שיהיה. אז באמת זה היה ביום שבת, התחושות הזה, וביום ראשון כבר היינו אני והבן זוג שלי בדירה בנוגה, מאוד מאוד יקרה. עכשיו, אני לא מבינה למה נוגה זה נחשב יותר, כאילו זה ביפו, זה יותר דרומית, וזה כאילו שם אנשים יותר סבבה. לא יודעת למה, אבל מאוד רציתי לעבור לנוגה. אנחנו עומדים בדירה, ואני כבר מבחינתי חוזה, ויאללה, להרוס את הדברים ולעוף מהדירה, והבן זוג שלי בהלם, כאילו מלחמה, אין כסף, הדירה הזאת יקרה בטירוף. מה קשור? ואי אפשר לעבור דירה כי אני מרגישה הכי מבוגרת בבניין, זה לא סיבה לעזוב דירה, כאילו, צריך משהו. וכאילו, וריב מאוד גדול, כמובן שהגעתי לפסיכולוגית שלי, כמובן שהיא נורא רצתה להבין למה אני רוצה לעבור. על מה זה יושב? על זה שעברתי המון דירות בתור ילדה, על זה שההורים שלי גרושים, והיא באמת, היא שאלה אותי, תמר, תנסי להתחבר, על מה זה יושב? ואמרתי לה שזה פשוט החדר מדרגות, כי הוא פשוט דוחה, הוא כאילו הצינור שמוביל אותי לעולם כל בוקר, והוא כאילו כמו שטיפת מכוניות, רק הפוך. ככה אני מרגישה. כאילו אני יוצאת, הבית יפה ונעים ונקי, ואז אני יוצאת לחורבה, כאילו לא משנה אף פעם, גם יש שם מראה, ואני תמיד רוצה לעשות שם סלפי, אני לבושה יפה, דוחה, באמת. חדר המדרגות הכי מגעיל בעולם. אז היא אמרה לי, אוקיי, אז תנקי את החדר המדרגות, כאילו, תעשי מעשה, תנקי את החדר המדרגות. וככה עוד יצאתי ממנה ופתחתי קבוצת וואטסאפ לכל החבר'ה שהיו אצלנו בהזקות. כתבתי להם, היי חברים, אני רוצה להביא מנקה לבניין. גם היה חרה בחדר מדרגות, אני לא יודעת אם זה אנושי או של כלב, אבל כאילו חרה זה חרה, מה זה משנה. ויאללה, בדקתי, יש מנקה, הוא פנוי ביום חמישי, זה 50 שקל לכל דירה. עכשיו, הם באמת גרים, בכל דירה יש שם איזה 10 אנשים, באמת. אני לא, כאילו יצא איזה 5 שקל לדירה, באמת. ומה זה אהבתי על עצמי, וזה, ואז אנחנו חושבים בערב במרפסת, ומאוד מתרגשים מהיוזמה שלי, וזה שלקחתי את עצמי בשתי ידיים. ואז מתקבלת הודעה בקבוצה, היי, תודה רבה על היוזמה, זה היה אחר האנושי, אני יודעת כי ניקיתי. והאמת שזה קצת מרגיש לי כזה מוגזם, מנקה לחדר מדרגות, כאילו, מה הבעיה שפשוט כל שבוע מישהו אחר ינקה?
ואז כאילו, עוד לא הספקתי להרים את המבט, כאילו, אני מרימה את המבט, אני רואה את המזוג שלי, כאילו, הוא הבין הכל. הוא הבין הכל, הוא הבין שכאילו, לנו יש פשוט קצת יותר כסף, ולהם יש קצת יותר זמן, אנחנו פשוט המבוגרים של הבניין, אז אנחנו מחפשים דירה. והאמת שרציתי לסיים כאן, אבל נשבעת לכם שכשיצאתי מהבית, התקבלה ההודעה בקבוצה של הבניין. עכשיו אני, תוך כדי שאני מתאמנת היום, שמעתי איזה בום מטורף, וכאילו אמרתי, לא, תמר, תתרכזי בסיפור, את לא עכשיו צריך לבדוק מה זה הבום הזה. התקרה, אני אראה לכם אחר כך תמונה, קרסה, באמת, אז אנחנו ממש מחפשים דירה, וכבר אין צורך לנקות החדר המדרגות, כי הוא עכשיו מלא בטיח, וזהו. תודה רבה. תמר גורן, חפשו לדירה. טוב, הגענו לדובר האחרון של הערב, ואני חושבת שאנשים שאומרים שלאמנות אין השפעה על המציאות, תכף יווכחו אחרת. נראה לי שהרבה מאיתנו גדלו, או לפחות חוו את הסדרה פלורנטין. לי יש וידוי קטן, כן גרתי בפלורנטין לרגע, שכרתי איזה קופסת גפרורים שהתלהבתי ממנה, ואנשים היו נכנסים ואומרים, איפה הבית? זה כזה היה, ואני חושבת שיש לסדרה הזאת השפעה רבה. אז אני שמחה ונרגשת להזמין את הדובר האחרון שלנו הערב, שחקן ומוזיקאי ניר פרידמן. אהלן חבר'ה. שנייה, אני אוציא את המפתחות. את הטלפון. חבר'ה, כפיים לארגון, לערב, לאירוע. יש מספיק ווליום? שומעים גם בסוף? כן? חבר'ה, כפיים למרים פרידמן, אמא שלי. אמא, בזכותך כל זה קורה עכשיו. אחרת זה לא היה קורה. גם ארנון פרידמן פה, אח שלי הבכור, גם רמי פרידמן ואשתו קרלה. כפיים, חברים. שכונה, לא? טוב, שמי ניר פרידמן, אני מאוד שמח להיות פה, ואני... בואו נסתכל, עזבו אותי רגע. יש לי עוד את החולצה הזאת איפשהו. זה מפליא אותי שכל פעם שמזכירים את השכונה נזכרים בסדרה, וזה מאוד מחמיא לי שהזמנתן אותי לפה היום, ובכלל שהתגובות כל יום, ממש כל יום אני נתקע איפה רואים את הסדרה, אני רוצה לראות את הסדרה, אני רוצה להיזכר, ובאמת אני לא יודע איפה רואים את הסדרה, אז אל תשאלו אותי, נכון? היה קשה מאוד למצוא קטעים, אי אפשר לדעת. היה לנו 3 עונות, 39 פרקים. בעונה הראשונה, היום צילום הראשון, אמרו לי, תעלה קומה שלישית לפה. אני אומר, כאילו, מישהו בא איתי, מפיק, מישהו? לא, תעלה פה לבניין הזה, כנס, בפלורנטין כמובן, קח את השק בגדים, ותעלה למעלה, קומה שלישית. אתה יודע את הסצנה? כן, ברור, צמר, הדמות שלי, נפרדת מגלי, דנה מודן, ואני צריך לזרוק את הבגדים שלה מהמרפסת ולקלל אותה. אוקיי, אמרתי, מי בא איתי? אבל אני כאילו מה... עלה למעלה, קומה שלישית. טוב, אני עולה עם השק בגדים, טקסט בראש, עולה לבד, דופק בדלת, כאילו הפקה ישראלית, בכל זאת. פותחת לי אישה די מבוגרת, מכניסה אותי פנימה. זה היה נורא מוזר, כאילו, נכון, יש את השכנים, את הדיירים הוותיקים, אני לא יודע איך לקרוא לזה, הוותיקים של פלורנטין, אנשים פשוטים, קשי יום, יושבים כולם על הספה, כמו בסרט של קוסטריצה קצת, ומסתכלים על הקיר, לא הייתה טלוויזיה בכלל, יושבים כאילו 3 ילדים
אבא ואמא, קצת חשוך, אפל טיפה, דירה כזאת ישנה. טוב, אני אומר להם, סליחה, שלום. חוצה כאילו את הסלון בדרך למרפסת, כי המצלמה למטה, צריכה לתפוס את הקומה השלישית שאני זורק ומקלל את גלי על זה שהיא בגדה בי או משהו כזה. טוב, אמא תכסי את האוזניים, כי אני הולך לקלל. זה הסצנה. כן, את מרים פרידמן. בקיצור, אני אומר, סליחה, נכנס, לוקח את הבגדים, גלי, יא כושלה, אמא שלך, יא בת זרדלה. סליחה, אני כאילו חייב לצנזר, אמא שלי פה, אחרת, מקלל. אתם יכולים לראות את זה בסצנה הראשונה, פרק ראשון בפלורנטין. ואני מקלל, ותראי, והכושה, וזה. נגמר הסצנה, כולם מוחאים לי כפיים מלמטה, ניר 10. אוקיי, תודה. אני חוזר לסלון. אני רואה, האלה פעורי עיניים. לא מבינים כלום, כאילו, כלום. אין שום קונטקסט, לא מבינים מה. טלוויזיה, קולנוע, זה, לא מעניין אותם. קשי יום יושבים ככה וזה. סליחה, תודה, להתראות. זה הזיכרון שלי מעונה ראשונה. במאי איתן פוקס, שצילמנו אז בפילים, חברים. אני לא יודע אם היום יש דבר כזה. רואים את הצבעוניות וזה יפה. עונה שנייה, אורי סיוון, מורי ורבי. אנקדוטה, היה פרק שאני, הדמות שלי צמר, מקימה קבוצת כדורגל, לקוח פלורנטין. עכשיו, בתסריט היה כתוב שדוביץ' שוויצר, קצת כדורגל כאילו בנות, תתאפקו, דוביץ' שוויצר הקריש, שהיה דרך אגב חבר טוב של סבא שלי, אבא של מרים פרידמן. סבא יחיאל היה חבר טוב של הקריש של דוביץ' שוויצר, זה סיפור אחר. בקיצור, אני התרגשתי, יופי, דוביץ' שוויצר יגיע, הוא יהיה כאילו המאמן של לקוח פלורנטין, ואני כאילו הקפטן של לקוח פלורנטין, יהיה לי דיאלוגים עם דוביץ' שוויצר, חבר'ה. אבל הוא מת חודש לפני הצילומים. אמרתי, איזה פסה, יואו. את מי נביא? אני יושב עם אורי סיוון, את מי נביא? אני אומר לאורי סיוון, יש אחד שמרגש אותי, אם תביא אותו את המלך. הוא אומר לי, מי? אני אומר לו, ראובן עטר. אומר לי, ראובן עטר? גם אני מעריץ את ראובן עטר. אני אומר לו, ראובן עטר, כאילו, ראובן עטר, הוא היה גם בהפועל חיפה שאני אוהב, גם מכבי חיפה, גם זה, נבחרת ישראל, הוא כאילו ישראלי, ראובן עטר! אורי סיוון קם, צועק, תביאו לי את ראובן עטר! היינו רק לבד, את שנינו על הסט, אבל לא חשוב. הביאו את ראובן עטר, לא האמנתי, אמרתי, אני לא מאמין, אני הולך לעשות דיאלוג עם ראובן עטר, עם האליל שלי. טוב, היום צילום הגיע, אני הולך לחדר הלבשה, איפור שיער. אורי סיוון, כמו ילד, מגיע אליי. אורי סיוון, חבר'ה, זה קלרה הקדושה, כן? זה כאילו רציני. בא אליי כמו ילד, אתה לא מבין. ראובן עטר הגיע. אני אומר לו, ראובן עטר? אני לא מאמין. אני רוחס את הכפתורים, את הזה. ראובן עטר, זה האיש שהביא לי את האופטימיות בחיים, זה הגול בפארק דה פרנסה, 3-2, שמאיר איינשטיין כאילו צעק, ראובן עטר. אני לא מאמין, ראובן עטר, יאללה, יואו. איזה, עכשיו אני רואה את אורי סיוון, רושם את מה שאני מדבר. רושם, הוא תסריטאי, בטיפול, חבר'ה. ורושם, אומר לי, זה הטקסט. אני אומר לו, מה הטקסט, אחי? אני למדתי את הטקסט, כאילו, חודש אני לומד את הטקסטים, כאילו, ראובן וזה. זה הטקסט! אני אומר לו, אוקיי. זה הטקסט, וכך היה שראובן נכנס לפאב של מאור, אם אתם זוכרים. ראובן נכנס,
וזה לא משחק, אני נדלק פשוט, רובן, ערכו את זה כאילו מכל הטייקים, אתה לא מאמין, רובן וזה, עכשיו הוא כאילו, הוא שחקן כדורגל, לא הוא לא מבין בכלל באיפה הוא נקלע, כאילו לאומנים, לשחקנים, הוא לא בכלל יאללה, רובן עטר, עשיתי איתו פסים, לא האמנתי, עשינו יום צילום בזה, אין לנו את הפרק הזה גם, נכון? בסדר גמור. אי אפשר להשיג, אי אפשר לראות את פלורנטין, זה רק כאילו, האגדה חיה פה סתם. טוב, נעבור לעונה השלישית והאחרונה. רגע, אני האדרן כאילו, אני האחרון, זה כיף. עונה שלישית, אריק רוטשטיין, חבר של רמי פרידמן פה גם. כל המקומות שאני מופיע, כל המשפחה שלי באה. עונה שלישית, אריק רוטשטיין, סטודנט, רק גמר בית ספר, עשה קצת הפוך, עשה קצת זה. אנחנו כבר היינו כוכבים, אז כאילו הבמאי קורא לנו, אף אחד לא קם, והוא כאילו מתבאס, אמרנו לו, תוכיח את עצמך קודם. טוב, רצה להוכיח את עצמו, אמר, בוא נעשה 2 פרקים בניו יורק. שמת לנו ניו יורק? בוא נהפקה פה משוגעת. עולים למטוס. אני חייב להגיד שכל העניין של פלורנטין זה צעירים אחרי צבא, בשכונה של פלורנטין, עם חלומות גדולים. ואם אתם מכירים את השיר חי בפלורנטין, חולם על ניו יורק סיטי שכתבתי פעם, זה לעונה הזאת. ופלורנטין זה כמשל של משהו שאולי שכונה קטנה, שאנחנו רוצים להגשים חלומות גדולים. אז הדמות שלי, צמר, מגיעה לניו יורק כדי לכבוש את העולם, ונתקלת בחומי, הסאונדמן, ומסתבר שהוא רק מביא שם קפה, וזה סתם, looking good. אמא. סתם. בקיצור, איילת זורר וקרין אופיר ואני טסנו כאילו לניו יורק ל2 פרקים, ושלחו גם את ליאור אשכנזי איתנו, ואז עשינו שם את הצילומים, והיה באמת כיף, והרגשנו כאילו ממש ככה סטארים, ואז חזרנו מאיזה יום צילום, ואני רואה על האוטובוס פרסומת כזאת של ליב טיילור. זוכרים את ליב טיילור, היפהפייה? ואני אומר לה, הילד זורר כזה מהבן שלנו, אני אומר לה, הילד זה את, כאילו, זה את כאילו על הפוסטר פה, את יכולה לשחק אותה בגדול. היא אומרת לי, די, ניר, למה? וכל החלום, כאילו כל הטקסט והחיים והחלומות הגדולים ולכבוש את אמריקה במקצוע שלי, זה דבר נורא גדול. ואני שם לה את זה, ואני אומר לה, אבל ליב טיילור היא מדהימה, אבל גם את מדהימה. זה כאילו, אתם יש לכם, זה טייפקאסט דומה, זה את על האוטובוס פה, את עוברת על הפוסטר. היא אומרת לי, ניר, אבל ניסיתי, והייתי 9 חודשים בניו יורק, וזה לא הלך לי, ולמה אתה עושה לי את זה? ואני אומר לה, אני לא יודע, אבל זה נורא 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 חזק. וחזרנו לארץ, והקרינו את הסדרה, ותודה לאל, הייתה הצלחה, ופלורנטין לנצח, השם הזה והשכונה הזאת לנצח תהיה בתוך הלב שלי. דרך אגב, אני טסתי אחרי העונה השלישית לניו יורק, לשנה וחצי, אז הגשמתי את החלום הזה. ולימים אני הולך ברוטשילד, ככה, ופתאום רואה אוטובוס שעובר עם הילד זורר ותום הנקס. יש לי צמרמורת עכשיו, באמת. אני אומר, פאק, ידעתי, חלומות מתגשמים. וואו, תודה רבה לניר פרידמן. תודה רבה לקרן למן.
תודה רבה לציפה קפנינסקי, תודה רבה לשחר פוני, תודה רבה לתמר גורן, תודה רבה לרותם וולק, תודה רבה למיכל בן יעקב, תודה לבית ליבלינג, תודה למורן על המצגת, תודה ליאל, תודה לכם, יש לנו דיבור ממש טוב עליכם, הייתם קהל מהמם, שיהיו ימים הרבה יותר טובים מאלה, תודה.